נשמות טהורות, שבוע טוב. שבוע הבא, לך לך מארצך בית אביך, אל הארץ אשר אליך. נשמות טהורות, אבא שבשמיים ברוך הוא ברוך שמו. אמר לאברהם אבינו, לך לך מארצך בית אביך אל הארץ אשר אליך. מצד אחד כתוב, בכל מקום שאזכיר את שמי אבוא לך וברכתיך. מצד השני משנה מקום ושנה מסע. נשמות טהורות. כמה פעמים אני מדבר כמו סבא, לא כמו רב. יש שני דברים שמניעים את האדם לגובה, הגאווה והכבוד. שהגאווה והכבוד מבין את האדם למעלה. האדם נמצא לגובה. פתאום הגאווה והכבוד נעלמים, והנפילה שהוא נופל היא מכה כואבת. אם אדם נמצא למטה עם הענווה, אין לו איפה ליפול. ברגע שנכנס לגאווה וכבוד, עולה למעלה, וגבוה מאוד. כשאתה מגיע למעלה, והגאווה והכבוד עזבו אותו, הוא נופל נפילה כואבת. יהודי חייב להיות עם הענווה, כי הגאווה והכבוד בבת אחרת. מחלה נוראית, הגאווה והכבוד. האדם שרוצה להיות טוב, צריך לחשוב טוב. איך? אדם שאוהב לראות את העולם מלמעלה, רוצה להיות על הגובה, פתאום נוצר עץ גבוה לידו. החוכמה היא לא לעלות על העץ, לדעת איך ללדת מהעץ. ברגע שאדם הוא על הגובה או על הכוונת, פתאום נוצרים קנאים ושונאים, כי על הגובה הוא בולט בשטח. אז מה קורה? כבר לא יודעת איך ללדת מהעץ, הוא תלוי באוויר. החוכמה היא לא לטפס העץ, לדעת איך ללדת מהעץ. חייבה אדם, תביא לככה בחשבון, מי אני בכלל? אני אדם. אדם תוסיף איזה אדמה, האדמה מתפוררת. כולך מלא ורידים, בלי דק אתה סתם אתה נופל. אז מה יש לך בגרות? מי אתה בכלל? אתה בנו בכורו של מלך מעוק חמבכים. אם אתה בנו בכורו של מלך מעוק חמבכים, הגאווה שלך היא האמא הרוחנית שלך, התורה הקדושה. ברגע שאתה ירד מהאמא הקדושה, שבא בוקר אתה מחכה ללילה, בא הלילה מחכה לבוקר, וכל החיים שלך זה סימן שאלה. הלכתי לאן הגעתי, הגעתי לאן נחזור, חזרתי לאן נמשיך. אם אין לך תשובה לשאלות שלך, החיים שלך הופכים להיות משחק שנדמה לי. תמיד אתה חי במשחק שנדמה לי. למה? כי אתה נמצא בקדושה. אתה נמצא בקדושה. אתה נמצא בעולם שאתה לא יודע איפה אתה נמצא. האמא הרוחנית היא ממלאה את הריקנות עם תוכן. היא נותנת לאדם את החמצן, כי בלי זה אדם נמצא, בלי חמצן, הולך לאיבוד בעולם השקר. אני כסבא, לא כרב, כן לא רב, אני יהודי נורא קטן. מברך את כולכם כסבא, מי שחולה שלו רפואה שלמה, מי שלזכות לא לזכות, לזכות תינוקות של בית רבם, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו.